עם שותף ללוחמי סיירת מטכ"ל, שייטת 13 ולכל מי שמסיים קורס טייס. עכשיו אפשר להוסיף קורס חובלים, שלדג, 669, לכל הסיירות. מה המשותף, אתם יודעים מה? מילה אחת, ערך אחד בולט שמשותף לכולם, מצוינות. היחידות האלה, מה שמאפיין אותן זה ערך המצוינות. מה זה אומר ערך המצוינות? עכשיו שתבינו, ביום חמישי מסיימים מסלול בסיירת מטכ"ל, לא משנה איפה, אחרי ששבוע שלם הלכו מרחק אדיר עם משקלים אדירים על הגב, מקבלים את הסמל של היחידה, ואז מה קורה? ביום ראשון מתחילים לעבוד שוב. מה קורה בשייטת 13? מה קורה בקורס טייס? עכשיו, קורס טייס זה הכי קשה, אתם יודעים למה? כי בקורס טייס סיימת את הקורס, אתה מיד אחרי זה מתחיל את הקאם, קורס אימון מתקדם, ואז פתאום אתה עוד פעם חניך, ואחרי זה קאמם, קורס אימון מתקדם מיוחד, אוקיי? זאת אומרת, בשורה התחתונה אני רוצה שתבינו דבר אחד, אם אתם עכשיו רוצים להיות לוחמים ביחידות מובחרות, אתם חייבים להפנים וליישם, שאם אתם הולכים לגיבוש, עכשיו הגיבושים הקרובים, גיבוש לסיירת מטכ"ל, שלדג, 69, קומנדו, שייטת וחובלים, ואחר כך עוד גיבושים, כל אחד מכם שהולך לגיבושים האלה צריך להבין שיומיים אחרי הגיבוש, מיד אחרי הגיבוש אתם נחים, עבדתם קשה, יומיים אחרי מתחילים עוד פעם להשתפר, לבנות את הכושר עוד פעם, הפעם לקראת המשימה הבאה. אם עברתם את הגיבוש, כל הכבוד, עכשיו המשימה שלכם זאת המסלול, זה המסלול. אם לא עברתם את הגיבוש, עכשיו המשימה הבאה שלכם זה ללכת, לבחור יעד חדש, מטרה חדשה, ועליה ללכת. זכרו את חוק ה-24 שירדן ג'רבי דיברה עליו, שהיא אמרה, אם אני מנצחת או אם אני מפסידה, היה לנו חוק עם הרשקו המאמן שלה, חוק ה-24 שעות. 24 שעות אם ניצחתי, אני שמחה, חוגג את הכל, חוזרת לאימונים. 24 שעות אם נכשלתי ולא הצלחתי, אני בוכה, קמה לרגליים, ממשיכה הלאה. מה שמשותף לכל היחידות האלה, ואתם חייבים להפנים את זה כי זה לא פשוט, כי הנה אתם עכשיו באזרחות, מי שפה עדיין לא מתגייס, ואז זה בידיים שלכם, וזו השליטה שלכם, ונראה אתכם, חבר'ה, זה מבחן המבחנים, אני אומר תמיד לחניכים שלי, מבחן המבחנים, סיימת גיבוש, עכשיו בוא נראה אותך. אם עברת את הגיבוש, בוא נראה אותך מגיע ביום ראשון, מתחיל להתאמן עוד פעם. אם לא עברת גיבוש, בוא נראה אם אתה באמת לוחם, אם אתה מתגבר על הקושי, קושי אין ספק, ותופס את עצמך וחוזר לעניינים. זה האתגר אולי הכי גדול. כי אם אתם תוכיחו לעצמכם שאחרי סי כזה, אתם יורדים מיד מטפסים שוב, אתם ראויים, אתם מתאימים. ואם אחרי סי כזה אתם, זהו, רגל על רגל, התקבלתי לשייטת, אני עכשיו יכול שתי הרגליים ככה, עשיתי את שלי. מה שקורה במצב כזה, זה אתם מתחילים תהליך שברובו בדרך כלל מוביל להתרסקות, ואז אתם תגיעו לגיוס שלכם עם כושר לא טוב, מנטלית ממש במצב גרוע, ומכאן הדרך שלכם להיות מודחים קצרה. תזכרו, עברתם, כל הכבוד, רק התחלתם. בדרך כלל, בכל המקומות האלה, בין 10-30% מסיימים מסלול. ותזכרו את המטרה שלכם, המטרה שלכם זה להיות לוחמים, לא להגיע ליחידה. מי שמגיע לאחת מהיחידות האלה, כל הכבוד, אבל אם הודחתם אחרי כמה חודשים, אז זאת לא המטרה, נכון? תזכרו, האתגר שלכם, כפי שאמרתי, ואני חוזר עוד פעם ועוד פעם, כי זה לא ברור, כי אחרי זה, לא, הייתי חוזר, אבל יש לי עכשיו מגינים ומבחנים, הזנחתי את זה בתקופה האחרונה. למה הזנחתם את זה? למה הזנחתם את זה? חבר'ה, מי שרוצה להיות לוחם ביחידה מובחרת, צריך לדעת למקביל, לעשות דברים במקביל. אם הזנחתם את הלימודים, לא טוב. הזנחתם כי לא בא לכם. ברור לי, ברור, אני גם הייתי שם. אבל מה אתם חושבים שביחידות המובחרות אתם תעשו מה שבא לכם? 99% ממה שאתם תעשו לא יבוא לכם. לא בא לקום ב-5 בבוקר, לצאת לריצת בוקר, לא בא לנקט את הנשק ולהתלכלך,
ולהגיע לכל מיני מקומות שקשה להגיע אליהם, בסה, לא, לא נעים, לא כיף, לא כיף, מי שרוצה כיף, לא בצבא, אוקיי? אגב, בכל מקום שאתם רוצים להצליח, לא יהיה לכם כיף, לדני אבדיה שמשחק ב-NBA, מה אתם חושבים שכיף לו? מעט מאוד נקודות כיף, רוב הזמן עבודה קשה. אמר איזה פילוסוף שמעון אזולאי, המילת קסם, זה, מה זה ראשי תיבות קסם? קושי, סבל, מאמץ. קושי, סבל, מאמץ. אתם שואפים להיות מצוינים, שואפים ליחידות מובחרות, כל הכבוד. קושי, סבל, מאמץ. קושי, סבל, מאמץ. זה הכל. ולכן אם עברתם גיבוש, מעולה. יומיים לנוח וחוזרים לבנות את עצמכם. לא עברתם את הגיבוש? חיבוק. מבין אתכם, לא פשוט, אבל אם אתם לוחמים באמת, קמים על הרגליים, מטרה חדשה. זה הסיפור, זה מה שמשותף למי שבאמת לוחמים ביחידות המובחרות. לפני שבועיים סיפור אחרון, אחד הבוגרים שלנו סיים מסלול באחת הסיירות, סיים מסלול, קיבל את הכנפיים ואמרתי לו, נו, אתה מגיע הביתה, אומר לא, אנחנו עולים עכשיו, יהודה ושומרון לאיזשהו מקום, יש לנו משימה. מיד מסוף המסלול, לא נתנו להם אפילו יומיים לנשום. שתבינו מה זה אומר להיות בצבא, מה זה אומר להיות מובחרות. יאללה, שיהיה לכם בהצלחה, תזכרו, האתגר הוא לא לדעת, אלא לפעול, ליישם. זה הסיפור האמיתי. מי שעדיין לא עשה סאבסקרייב, לעשות מנוי פה על הערוץ, לשתף, תעבירו לחברים, זה רלוונטי. כל מי שצופה פה, בטוח יש לכם חברים שהולכים לגיבושים, תעבירו להם את המבחן האמיתי שעליו אני מדבר בסוף גיבוש. להתראות.